לקראת מרתון ירושלים המתקרב החליטו בני המשפחות השכולות להתאחד ולרוץ יחד עם תומכיהם בסרטון חדש שמזמינים את הציבור להצטרף לקבוצה שלהם ובכך להראות הזדהות איתם ולתמוך בהם. הנה. אני אורית. לפני שנה וחצי ירו על הרכב שלנו. אבא שלי נרצח במקום, אמא שלי נפצעה אנוש ואחים שלי נפצעו בינוני. אנחנו רוצים אתכם, אנשים יקרים. אתם הכוח שלנו מול הטרור הזה. האהבה שלכם, התמיכה, זה מה שנותן לנו את הכוח להמשיך ולהתמודד עם הכאב והאובדן היומיומי. שלום אורית מרק. היי. איזו דרך ייחודית להראות את התמיכה בכם. מה עומד מאחורי היוזמה? בעיניי קודם כל באמת המרתון הזה זה הזדמנות שהיא קודם כל לחשוף את העמותה שהרבה אנשים לא מכירים. מי שלא גר בשטחים או לא נפגע טרור בקושי שמע לעמותה הזאת, וזו עמותה שבאמת מדהימה כי פשוט לוקחת הנפגע לטרור, וכמה שכולם מאוד מרחמים עלינו ומצטערים אחרי הפיגועים בסוף אנחנו נשארים לבד, והעמותה הזאת לוקחת באמת ועוזרת. באמת זו התחושה גם שלך אחרי שאביו הרב מיכאל מרק נרצח, אתם מרגישים שנשארתם לבד? שמי, בסוף אני חושבת שדווקא יש משהו באמת בעם ישראל, שזה דבר שבעיניי הוא מדהים, שכן אנשים עוטפים וכל היום שולחים הודעות, אני אומרת לך, כל היום אני עדיין מקבלת הודעות. ומצד שני, כאילו, כמה שבאמת אני מרגישה שיש את התמיכה הזאת וזה נותן כוח, בסוף אתה מתמודד לבד עם הכאב שלך, בחתונה אני אלך לבד בלי אבא שלי, לא משנה כמה, כולם יהיו מדהימים, אני בסוף עם הכאב שלי כל הזמן, כאילו. כן, את התחתנת לא מזמן, כן. כשאימך חווה שנפצעה קשה ליוותה אותך. כן. איך הם מתגברים? איך הם ממשיכים הלאה? אני חושבת שמה שבאמת, מעבר באמת, אני מרגישה ששתי דברים שמאוד עזרו לי, זה באמת האנשים, התמיכה של האנשים הזה שאתה יודע שאתה לא לבד לגמרי, בסוף אנשים באמת רוצים לעזור ואוהבים אותך ותומכים ושתדלו לעשות מה שהם יכולים. ומעבר לזה, אני מרגישה שאבא שלי הלך ובעיניי זה אור ענק שנעלם מהעולם, ואני מרגישה שיש לי פשוט שליחות להמשיך את האור שלו, כאילו, חבלים באים ורצחו והם מנסים לרמוז אותנו. ואני כאילו, אני רוצה להמשיך אותו, אני לוקחת את האור הזה, ומבחינתי אני מרגישה שאני קמה בבוקר כדי להמשיך אותו. ואני חושבת שמלא פעמים אתה עייף, אין לך כוח לקום בבוקר, ואז אני אומרת לעצמי, רגע, יש לי אבא להמשיך, כאילו. איזו השראת, באמת. וככה, לכל הצופים שצופים בנו כרגע, איך את יכולה לשכנע אותם לבוא ולרוץ איתכם מרתון? כי אני בטוחה שכולם רוצים לתמוך. אנחנו מדברים ממש על מרתון? כן. 42 קילומטר? אתה יודע, לא כולם רצים 42, כן? לא לכולם יש את היכולות, אבל כל אחד רץ כמה שהוא יכול. אבל יש שם גם מרתון. כן, יהיה גם מרתון. אז איך משכנעים את הצופים שכולם רוצים לתמוך בך? את מקסימה, את נהדרת, אבל באמת לרוץ זה נראה לי קשה. לא, אז אני לא אומרת, מי שיכול לרוץ, דבר ראשון זה בריא, זה טוב. זה דבר ראשון. דבר שני, אם אתה לא יכול לרוץ, לפחות בוא תבוא, תעודד, כאילו. בעיניי מציאות של בן אדם שבא ואומר אנחנו איתכם, זה בעיניי זה דבר מדהים, כאילו, רק תבואו. ומי נמצא איתך עוד בקבוצה הזו? גם יש המון משפחות, נגיד גם משפחת מאיר שהם שכנים שלנו, שחצי שנה לפני הפיגוע שלנו, אמא שלהם נרצחה בפתח הבית, הם גם כמעט כל האחים עם הלוטו, באים ורצים גם, וכאילו יש לזה משהו שכולם ביחד, כל הנפגעי טרור והרבה אנשים שבאים ותומכים בנו מגיעים גם. מה עם אמא שלך בימים אלה? היא עדיין מן הסתם עוברת טיפולים רפואיים. כן, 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 היא עדיין בטיפולים. היא מדהימה, היא באמת נלחמת בשביל להגיע לאיפה שהיא עכשיו, היא נלחמה הרבה. עד היום היא בטיפולים כמובן, אבל מתקדמת לאט לאט, ברוך השם. כן, איזו יוזמה מקסימה, ואני בטוחה, מאי, תגיעו, שפטל, אני רוצה לראות אותך בבגדי ריצה, מצטרפת, תומך במשפחות. דנה, אני חייבת להגיד משהו. אני מסתכלת על, קודם כל, הנערה היפה והמדהימה והמקסה הזאת, שהחיוך שלה הוא כובש, באמת, וזה מדהים שאני יושבת פה, שומעת את הסיפור שלה, ואני שואבת כוחות. אז אני חושבת שכל מי שצופה בה עכשיו, בכלל כל מי שצופה בנו, חושבת שלהגיע ולחזק ולרוץ איתם, זה לתת כוחות לכל עם ישראל להתמודד. כי אני חושבת שכל עם ישראל נשבר, אף אחד לא יכול להישבר כמוך, כמובן, אבל נשבר עם מה שקרה לאבא הצדיק שלך, ואני חושבת לבוא למרתון הזה, זה פשוט לאחד את כל עם ישראל בכוחות, ויוזמה מדהימה. כן, זה סוג של השואה. הוא בתקווה שבקרוב היישוב שלכם יקבל תוכנית אף שתאפשר לו להפוך לעיר ואם בישראל. והיישוב שלכם, דרך אגב, הוא לא בשטחים, הוא בשומרון. אמרת שטחים. גם אתם שטחים? אז לא נראה שמי שבשטחים לא מכיר את העמותה. כן, מי שכן. אבל אורית, הדברים שלך הם באמת השראה לכולנו. תודה רבה שבאת לכאן. תודה לכם. ונעודד אותך גם מרחוק, והרבה יגיעו. אין ספק. תודה רבה.